חושבים שאתם חכמים? בוא נראה אתכם פותרים את החידה הבאה. לגברת כהן יש שני ילדים, לפחות אחד מהם הוא בן, מה הסיכוי שיש לה שני בנים? תחשבו על זה. שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי. לי קוראים רועי יוזביץ', שבערוץ הזה אני מדבר על כל כך הרבה דברים מעניינים, אתם מוזמנים לבדוק. מה שאני רוצה לעשות בסדרה הזאת, זה לתת לכם שאלות בהסתברות, כל מיני יחידות שהן נגד ההיגיון, counter-intuitive, והסיבה היא שאני באמת מאמין שעולם ההסתברות זה אחד העולמות החשובים ביותר שאנחנו, בתור אנשים שגדלים במאה ה-21, צריכים להבין. הבעיה היא שעולם ההסתברות לא בנוי בשביל דרך החשיבה הנורמלית שלנו, ומה שאני רוצה לעשות בשאלות האלה או בסדרה הזאת זה לתת לכם כל מיני שאלות שהן מבלבלות, שנראה שהתשובה היא משהו אחד, אבל כאשר אתה מבין את מה שהולך מתחת, אתה מקבל משהו אחר לגמרי. למה זה חשוב? כי אנחנו חייבים לקבל החלטות בחיים שלנו על בסיס הסתברות ועל בסיס חוסר ודאות. ולכן, אם אנחנו מבינים את המשמעויות של הסתברות, אם אנחנו מבינים שזה לא הגיוני, שזה לא אינטואיטיבי הרבה פעמים, אז אנחנו יכולים לעזור לעצמנו. פתיח ומתחילים. הפודקאסט של דוקטור רועי יוזביץ'. אוקיי, אז בואו נתחיל מבעיה פשוטה. לגברת כהן יש שני ילדים כאשר הבכור הוא בן, והשאלה היא מה הסיכוי שיש לה שני בנים. אני מניח שרוב האנשים בשלב הזה יגידו כן, אבל מה הסיכוי לבן ולבת? נניח שהסיכוי לבן ולבת הוא 50%. אם אתם חושבים שהתשובה היא 50%, אתם צודקים. יש לה שני ילדים, אחד מהם הוא בן, אז השני יכול להיות או בן או בת, והתשובה היא באמת 50%. אבל פה אנחנו מגיעים לשאלה הבאה, והשאלה הבאה היא נקראת Two Girls Paradox או Two Children Paradox. היא הגיעה, הומצאה על ידי מרטין גרדנר בשנות ה-1959, יש לה ערך בוויקיפדיה, והיא הולכת ככה. האם היא שונה מהשאלה הקודמת? שימו לב. לגברת כהן יש שני ילדים, לפחות אחד מהם הוא בן, אוקיי? לפחות אחד מהם הוא בן, והשאלה שאנחנו שואלים הוא, מה הסיכוי שיש לה שני בנים? אז קודם כל השאלה היא, האם בכלל השאלה הזאת, כמו שאתם רואים אותה, שונה מהשאלה הקודמת של יש לה שני ילדים כאשר הבכור הוא בן. תחשבו על זה קצת, אתם יכולים לעשות פאוז, אבל התשובה היא שזה לא אותו שאלה בכלל, והתשובה היא תשובה אחרת לגמרי. זאת שאלה שאני שואל את הסטודנטים שלי, ושוב, זה שאלה כל כך חשובה עד שהיא קיבלה ערך משלה בוויקיפדיה. אז קודם כל אני אגיד מה התשובה, ואחרי זה אני אתן איזשהו הסבר אינטואיטיבי, ואז הסבר אפילו קצת יותר עמוק. אז התשובה היא שליש. שליש. הסיכוי שיש לה שני בנים הוא שליש, כי לפחות אחד מהם הוא בן, אוקיי? לפחות אחד מהם הוא בן, זה לא כמו הבכור הוא בן. אז בואו ננסה להסביר למה הדבר הזה נכון, ולמה זה כל כך לא אינטואיטיבי. כי קודם כל זה נשמע מאוד דומה, אבל זה נכון מכיוון שזה הולך ככה. כאשר אנחנו מסתכלים על כל המשפחות שיש בהם שני ילדים, ולגברת כהן יש שני ילדים, אז היא שייכת לכל המשפחות עם שני ילדים, יש בעצם ארבע אופציות שונות. אופציה ראשונה זה שהבכור הוא בן, וגם הילד השני הוא בן, בן ואחרי זה בן. אופציה ראשונה שהבכור הוא בן, והילד השני הוא בת. אופציה שלישית שהבכור הוא בת, או שהבכורה היא בת והילד השלישי הוא בן, ואופציה רביעית שהבכורה היא בת והילדה השנייה היא בת. זאת אומרת, בן בן, בן בת, בת בן ובת בת. בהנחה שהסיכוי לבן ולבת הוא 50%, הסיכוי של כל אחד מהארבע האלה הוא 25%, אוקיי? אם ניקח את כל המשפחות בנות השני ילדים ונבדוק איזה אחוז זה בן בן, איזה אחוז זה בת בת, איזה אחוז זה בן בת ואיזה אחוז זה בת בן, נקבל בערך 25%, אוקיי? אבל מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שלפחות אחד מהילדים של גברת כהן הוא בן. זאת אומרת, מתוך ארבעת האפשרויות, האפשרות של בת ובת לא קיימת לנו. למה? כי לפחות אחד מהם הוא בן. אז או שזה בן ובן, בן ובת או בת ובן. ולכן יש לנו רק שלוש אפשרויות שונות. בן בן, בן בת, בת ובן. ולכן הסיכוי שיש לה שני בנים זה בעצם אחד מתוך שלוש, כאשר לכל אחת משלוש האופציות האלה יש איזשהו סיכוי שווה. ולכן זה שליש, אחד חלקי שלוש, כי יש לנו בן בן לעומת בן בן, בן בת ובת בן. אז זה הכל. זאת היחידה הראשונה שנקראת
two children paradox. השלב היותר מתוחכם של החידה הזאת הולך ככה. שימו לב. לגברת כהן יש שני ילדים, לפחות אחד מהם הוא בן, והוא נולד ביום שלישי. בהנחה שבכל יום בן אדם יכול להיוולד, כאילו אין עניין דווקא שילד נולד ביום שלישי, מה הסיכוי שיש לה שני בנים? אז שוב, בדיוק כמו השאלה הקודמת, רק לפחות אחד מהם הוא בן, והוא גם נולד ביום שלישי. האם העובדה שהילד נולד ביום שלישי משפיע כן או לא? אז זה אנחנו נעשה בסרטון הבא. אבל שוב, סדרת הסרטונים הזאת נועדה בעצם להראות לכם כל מיני חידות היגיון בהסתברות שהן לא אינטואיטיביות, שהן נכונות מבחינה מתמטית, אבל בגלל שההסקה הדדוקטיבית שלנו, כן, ההסקה הברורה שלנו מאוד מאוד לא רגילה למחשבה הסתברותית, אנחנו נופלים בתוך הדברים האלה הרבה. אז זה הכל. חידה ראשונה, אתם יכולים לשאול את החברים שלכם, זה ממש ממש חידה מקסימה. רוב מי שלא מכיר את העולם של ההסתברות נופל בחידה הזאת. אז יש לכם הזדמנות, אתם רוצים, אתם יכולים גם להירשם לערוץ, לקחת חלק, יש לי ערוץ טלגרם, ויותר מזה, אתם יכולים לעשות משהו שמבחינתי הוא מדהים, לקחת חלק בקהילה, יש לנו מפגשים של עוקבים, ממש ממש מדהים, כנסו לערוץ, תראו מה אנחנו עושים, ניפגש בסרטון הבא.